כן. שכירויות, נגענו על זה מקודם בקצרה, אבל שכירויות של אנשים שנפגעו במהלך השכירות שלהם, אוקיי? לא רק מטילים ולא רק מדברים אחרים, במפגעים אחרים, כל דבר שגורם לדירה להיות לא ראויה בכדאיות שלה, זה משהו אחד. אבל דבר שפוגע במגורים, שהיא כבר לא ראויה למגורים, מבחינה משפטית, זה פוגם ופוסל בעצם את ההסכם, וזה מקנה לסוחר, בנוסף לפיצוי של השכירות, לא עוד איזשהו פיצוי נוסף, פיצוי על עוגמת נפש. וואו, אוקיי. עוגמת נפש יכולה להשתנות מדבר לדבר. אם בן אדם תקוע בלי חשמל בבית במשך מספר ימים, וכל זה כתוצאה מרשלנות של המשכיר, אז חוץ מהימים האלה שהם לא נספרים לו בהסכם, ומגיע לו בחזרה את השכירות שלו, מגיע לו גם פיצוי נוסף על עוגמת נפש. זה לא דבר שהוא מובן מאליו, הרבה אנשים מזלזלים, ואומרים יאללה, העיקר שיסדר ונגמר הסיפור. צריך להוכיח את זה? כמובן שכל דבר שטובים צריך להוכיח, אבל במצבים כאלה יהיה מאוד קל להוכיח, רואים בחשבון החשמל, רואים בחברת חשמל, שלא היה שום תזוזות, לא היה צריכת חשמל באותה תקופה, או לצורך העניין, צילומים, וידאוים, עדויות, התכתבויות, וואטסאפים, אס-אמסים, אני אומר את זה עכשיו בצורה מאוד ברורה, כל דבר שאפשר לשמור בתור ראייה, זה דבר שיעזור לכם בשעת הצורך. כן, אני מקווה מאוד שלא יהיה, אבל אם יהיה, שיהיה לך את הגיבוי המלא לכל דבר. יפה, אוקיי. עכשיו, בזמן המלחמה, שאנשים ברחו מהדירות שלהם, כי פחדו להישאר שם, אני יודע שאנשים מאשדוד גם כן, הגיעו לכאן, למרכז, לכאורה זה לא עילה לבוא ולהגיד למזכיר, אני לא אשלם לך, גם אנחנו סופגים טילים, לא רק אשדוד. אשדוד היא אמנם סופגת יותר, שאלה אם זה עילה או לא עילה, לבוא ולהגיד אני לא רוצה לשלם שכירות, זה לא ראוי למגורים, קשה לומר שזה לא ראוי למגורים. אז כמו שאמרנו, אם יש ממ"ד והדירה ראויה למגורים, הוא נשאר בדירה, אין פה שום, אין צל ספק שהוא צריך לשלם. נניח אין ממ"ד אין ממ"ד וחתמת על ההסכם בידיעה שאין ממ"ד, אתה בבעיה. כן, כל סוחר חתם על הדירה בידיעה שאין ממ"ד. אנחנו במדינת ישראל וכולנו יודעים שמתישהו, יהיה טילים, לפני 2.5 ספגנו גם כן. נכון, נכון, הכל יכול להיות, בפרט במקומות כמו אשקלון ואשדוד. כן, זה מצבים שבהם השכירות ממשיכה כרגיל. אמרתי, ברגע שהמדינה, המשטרה, החליטו לפנות אנשים מיישובים, מבתים, בעקבות המצב, אם יש ממ"ד, אין ממ"ד, זה לא משנה. פה נגמר הסיפור, החוזה הסתיים, ומבחינת המשכיר הוא יצטרך לדאג לפצות ולמצוא איך לענות את צרכיו של הסוחר. אחרי זה, המשכיר בעצמו, לתבוע את הממשלה, את המדינה, זה כבר בעיה שלו, זה לא קשור לסוחר בכלל.